מיד, היא איתנו בראיון ראשון מאז שבנה שוחרר למעצר בית וצו איסור הפרסום הוסר. כל זה מיד, אבל עוד קודם, הניו יורק טיימס דיווח השבוע כי בכירים בצה"ל מעוניינים בהפסקת אש, גם אם בינתיים חמאס יישאר בשלטון. לפי הפרסום הזה, חודשים של מלחמה יצרו חוסרים בתחמושת, חלקי חילוף, וגם יש צורך בזמן התאוששות לכוחות בשטח. הממשלה מנגד מבטיח לא לעצור. גורמים עלומי שם מתדרכים היום את הניו יורק טיימס. הם אומרים לו שישראל תהיה מוכנה לסיים את המלחמה לפני השגת כל מטרותיה. אני לא יודע מי הם אותם גורמים עלומי שם, אבל אני כאן כדי להעביר חד משמעית. זה לא יקרה. אנחנו נסיים את המלחמה רק לאחר שנשיג את כל מטרותיה, לרבות חיסול החמאס ושחרור כל חטופינו. דוקטור אורל חורב, היסטוריון ומומחה לפלסטינים. שלום אריק. אתם הכנתם מסמך מאוד מאוד ממצה של קבוצת מומחים שמסבירה למל"ל בעצם, והמסמך הזה אני מבין גם אומץ על ידי המל"ל. הוא הגיע בעצם לכל מקבלי ההחלטות, גם לשרים. כן. תסביר רגע על המסמך ואז נתחבר לדברים האלה. הוא בעצם מסמך שבא קודם כל לעורר דיון ביום שאחרי. אנחנו הגשנו אותו כבר לפני למעלה מ4 חודשים, כאשר לא היה באמת דיון אמיתי. ואנחנו באנו מהמקום שלנו כאנשי אקדמיה, וחלקנו היסטוריונים גם, ואמרנו, תראו, בואו נציג בפניכם מקרים השוואתיים של יום שאחרי ביפן, גרמניה, עיראק, אפגניסטן. אנחנו מודעים לגמרי להבדלים בין הקונטקסט, מה שנקרא. תראו מה אפשר ללמוד מזה, מה אפשר לקחת וליישם במקרה שלנו, ומה אנחנו מבינים מבחינת מה שיקרה עם חמאס, מבחינת היכולת שלנו באמת ליישם את העסק הזה, בסופו של דבר, אם נכריע או לא נכריע את חמאס. זהו, והמסמך הזה בסופו של דבר מציע סדר פעולות, והוא גם אומר, אפשר לנצח את חמאס, אפשר לנצח גם את האידיאולוגיה, אם תפעלו בדרך הזאת ונלמד מההיסטוריה. אבל כשאתה רואה באמת את הדברים שיוצאים מתוך צה"ל, מפורסמים בניו יורק טיימס, זה בדיוק ההפך מלנצח את החמאס. תראה, העניין הזה של ניצחון, צריך להבין אותו. צה"ל או צבאות באופן כללי מסתכלים על ניצחונות בצורה מאוד כמותית, כמה הרגנו, כמה בניינים, כמה תשתיות וכן הלאה וכן הלאה. כשאתה מתמודד עם ארגון כמו חמאס, או כמו חיזבאללה, הניצחון לא נמדד לפי הקילו, כמה הרסת, כמה הרגת. הניצחון הוא קודם כל על דימויים, תדמיות ותמונת ניצחון. דאעש, שלא רחוק מחמאס ולא רחוק מחיזבאללה, למרות כל ההבדלים לא רחוק, טבע משפט מאוד מאוד ידוע, 50% מהג'יהאד זה מדיה, והם אכן השקיעו במדיה הזה הרבה. ולכן תמונת הניצחון או תחושת ההפסד של הצד השני מאוד חשובה, ואתם אומרים אנחנו צריכים לקחת נתח מחמאס ולהישאר שם. אנחנו צריכים לקחת נתח מחמאס, אבל אנחנו בעיקר צריכים לשדר ניצחון. רבותיי, באמת צריך להגיד את זה לעם ישראל. ניצחון זה ערך, לא צריך להתבייש במילה ניצחון, לא צריך לצחוק על המילה ניצחון, כאילו זה דבר טוב ללעוג לכל סיסמה שמשתמשת במילה ניצחון, ולא שאני תומך של מישהו מהממשלה או משהו כזה, אבל ניצחון זה ערך, זה בסדר לחתור לזה, רק צריך להבין שניצחון בסוג המסוים הזה של המלחמה שאנחנו נלחמים בה כרגע, נראה אחרת. אגב, גם מבחינת האויב, מבחינתו, אם הוא שורד, הוא ניצח. אנחנו צריכים להתמודד עם זה, להתאים את הכלים שלנו לעניין הזה, ולהיות בעיקר אריק, סבלניים. וכשאתה מסתכל נניח על איך אנחנו מתנהלים מול הצפון, גם שם זה אירוע שבו אתה אומר, אני לא משדר ניצחון. לא, כן, ואנחנו עושים שם טעות שאני באמת, אני כבר חשבתי שלמדנו את הלקח. ב-2006 הייתי היועץ לענייני ערבים של פיקוד צפון, והמסקנה שלי מכל המלחמה הדי אומללה הזאת שהייתה שם, הייתה דבר אחד, שאם בדבר אחד עשינו משהו נכון, זה בבעל הבית השתגע. לאמור, שברנו את כללי המשחק שחיזבאללה חשב שאנחנו עובדים בהם. צריך להבין, חיזבאללה וחמאס חושבים שישראל מאוד ממוסגרת, היא תעבוד בגבולות גזרה מסוימים, ולכן אנחנו יכולים לצפות אותה, אנחנו יכולים לראות 200 רקטות אחרי חיסול שמחסלים לנו, וישראל תישאר בדיוק בגבולות האלה. וזה בדיוק מה שקורה. זה בדיוק מה שעשינו. אבל כל החיסולים האלה, הם עובדים? אנחנו מדברים על מאות חיסולים כבר לחיזבאללה, זה מכה מבחינתו? או רעד קל בכנף? אז בדיוק דיברנו על זה בהפסקה. חיסולים הם לא כלי אסטרטגי, הם לא יפילו... הנה, אתה רואה, הם כנראה בהאזנה, ירי רקטות בבצת ושלומי, תכף נתעדכן מה קורה שם. נכון. חיזבאללה מראה להראל שהוא צודק. כן, בדיוק.
חיסולים הם לא כלי אסטרטגי, הם כלי טקטי, אבל לא לזלזל בו ככלי טקטי. הוא כלי שכשהוא מופעל נכון, הוא משבש חלקים מהארגון לתקופה כזו או אחרת, הוא מכה מורלית, הוא מוריד מוקדי כוח, הוא מוריד... תראה, כריזמה לא גדלה על העצים. אבל זה לא בעל הבית השתגע. זה לא בעל הבית השתגע, לא. בעל הבית השתגע זה לא לענות לחיזבאללה על 200 שיגורים באופן שהוא צפה אותך מראש שתענה. תודה רבה, תודה שהיית איתנו. בשבוע שעבר שידרנו ראיון עם ינון, אחיו של ידידיה, זכרו לברכה. ב7 באוקטובר האחים סייעו בחילוץ רומי